אני רוצה לפתוח בשיתוף פעולה בלי גימיקים. חשבתי, ואני אומר את זה בדרך משל ופרפרזה, שיאמרו בתל אביב, יבואו בטענה אל אסי, אל ישראל, אל טירן, ויאמרו, באנו לשמוע אתכם, אתנו ביטלס. מה אתם מכניסים לנו פה רב, חרדי, ראש ישיבה, מקובל, מה זה קשור אחד לשני? ומי שיטען את זה הוא צודק. ואני אומר שזה לא גימיק. זו תופעת בחורה עולמית של שיתוף פעולה, וזה השלום הפנימי. האות י' היא האות הראשונה שהייתה בעולם, היא האות הראשונה בשם השם, י' ה' ו' ה', שם הוויה זה נקרא. האות הזאת היא לא רק האות הראשונה, היא האות ששורש כל האותיות. כל אות אתה מתחיל ביוד. שם בספר תורה את הקולמוס, או על הנייר את העט, אתה מתחיל ביוד. אם אתה מושך למטה ו', המשכת למעלה למד, לצדדים, ימינה, שמאלה, אתה יוצר תנועה מרחבית, אבל זה מתחיל תמיד ביוד. בעצם האות י' שהיא נקודה, היא נקראת גולם חסר צורה. גולם מבחינת שהוא פוטנציאל לעשות ממנו את כל האותיות. כל האותיות זאת אומרת כל העולמות. אז האות י' היא שורש כל האותיות, היא גולם, והיא עומדת לקבל צורה. להחזיר את עצמו מאיפה שהוא לא נמצא ליוד הגולמית, גולם במובן הטוב, במובן שהוא יכול לחשוב עוד פעם וללכת לעוד פעם לאיזה כיוון שהוא רוצה,
אז המאזניים שלו מאוזנות. קטן של שלום פנימי הוא צעד גדול לאחדות עם ישראל ולאחדות כל האנושות. שיהיה לכם חודש אלול טוב ושנה טובה, ותראו רק נחת ואושר ושמחות בעזרת השם.